יש משהו באור החיים הקדוש בפרשה מבהיל. אתם יודעים, כשקמה המדינה, אז היו פה הרבה גזרות פאות, והיה ניסיון להעביר על דעת, בכלל, התורה בקושי הייתה, אומרים שהיו אולי 100 בחורי ישיבה. והיו כאלה שראו את זה, ונורא מבהלו. וואו, לזה חיכינו 2,000 שנה? 2,000 שנה חיכינו שיגזרו פה פאות? 2,000 שנה חיכינו שיעפו חמץ בפסח? מה זה הדבר הזה? אבל מי שהתבונן ככה בעומק אור החיים הקדוש לפרשה, הבין את העניין. אור החיים הקדוש, במש, מיד אחרי שאברהם מקבל את הברכות הכי גדולות, בי נשבעתי נאום השם, ברך אברכך, יירא זרעך, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ, פתאום אנחנו שומעים על לידת 12 ילדים לנחור, 4 מהגבירה, 8 מהגבירה ו4 מהשבחה. הוא אומר שם רש"י, אל תיבהל. זה הכל כמו שעתידים להיוולד מיעקב, 12 מרחל ולאה, 8 מרחל ולאה, ו4 מבלהה וזלפה. מסביר אור החיים הקדוש, זה הסוד, ככה העולם מתנהל. תמיד קליפה באה לפני הפרי. אם אתה רואה עץ עם 300 קליפות, דע לך שמתחת ה-300 קליפות יש 300 פירות. תספור את הקליפות, תבין מה גודל הפירות. ככה אברהם מבין, כשהוא רואה מה שקורה אצל נחור, הוא מבין שעתידים להיוולד לו 12 נכדים שיהיו 12 שבטייה. אז לכן היו גדולי ישראל כשראו את החילון בקום המדינה, נבהלו. ואלה שידעו להסתכל פנימה, אמרו, הנה, הנה, משיח בא.